היי, ואיזה כיף שחזרת לסרטון מספר 3 בנושא הסתגלות בגן. אז היום אני רוצה לדבר מה המשותף לילד שמתחיל גן חדש או מסגרת חדשה, ולך שאת מתחילה מקום עבודה חדש. אז כמו שאנחנו באות למקום עבודה חדש, ויש שם מישהי שככה מזכירה לך חברה ממש טובה, או מישהי עם אותו תחביב כמו שלך, או שיש לכם את אותו מספר ילדים, או שאתם גרות באותו אזור, אנחנו ישר מתלהבות ומרגישות קצת פחות לחץ. זאת אומרת, אנחנו מרגישות איזשהו חיבור ראשוני, פתאום אנחנו יותר חברות כזה מהאחרות, כי יש איזשהו חיבור ככה התחלתי, שדברים שדומים ביני לבינה. אז אני רוצה גם בגן לייצר איזשהם נקודות דומות, נקודות דמיון בין הילד לבין הגננת, כדי שירגיש את החיבור הראשוני הזה. למשל, לשאול אותה מה השם שלה, ופתאום היא תגיד שקוראים לה דנה, ויש לו דודה שהוא ממש ממש אוהב שקוראים לה דנה. אז יא, זה ממש כמו דודה דנה, וכאילו להתלהב ככה שיש על דברים דומים בינה לבינו. למשל, לנו למשל הייתה גננת בגן טרום חובה של הבן שלי, שהייתה קושרת את המטפחת שלה, זה היה משהו כזה חדש שיצא, איזושהי קשירה חדשה שיצאה, והייתה קושרת את זה בדיוק כמוני. ואז על ההתחלה שראינו אותו, אמר לי, יא, אמא, היא עושה בדיוק כמוך במטפחת. וזה ככה ממש כאילו הלהיב אותו, ויצר לו איזשהו כבר, טוב, יאללה, היא כבר כאילו, היא קצת דומה לאמא, זה כזה קצת מרכך להם את הקושי הזה. ושל ככה להתחבר לבן אדם חדש, ברגע שהוא רואה איזשהו נקודת דמיון בינו לבינה, או בינה לבין אימא, או בינה לבין איזה מישהו אהוב, לבין איזושהי דמות אהובה, זה מאוד מאוד מרכך את הלב, וככה הרבה יותר קל להתחבר. אז אפשר לראות ככה איזשהו משהו שהיא ממש אוהבת, נגיד סתם, איזה פינה שהיא ממש אוהבת בגן, וזה בדיוק הפינה שהוא גם אוהב בגן. או שהוא אוהב לקרוא ספרים, וגם היא אוהבת לקרוא ספרים. או שיש לה, נגיד סתם, יש לה 4 ילדים, וגם לך יש 4 ילדים, אז יאללה, זה ממש כמו אצלנו. זאת אומרת, כל הזמן לנסות בשיחה החברית הזאת שדיברנו עליה אתמול, לדלות פרטים שיעזרו לנו למצוא נקודות דמיון. אוקיי? המטרה שלי היא לנסות למצוא מכנה משותף ביני לבינה, או בינה לבין הילד. אפשר גם לצייר לה איזשהו ציור בבית, וככה להביא לה, להגיד לה שהילד ממש מתרגש, והוא הכין לה ציור, זה גם פותח את הלב שלה כלפיו, זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו הדדי, ברגע שאנחנו מדברים על נקודות דמיון, או מכינים משהו לגננת, אפשר לבקש ממנה ככה שתצלם לו איזשהו סרטון, שהיא כבר ממש מחכה לפגוש אותו, ואם לא נעים לך לבקש, או שהגננת לא זורמת ולא משתפת פעולה, אז תמיד אפשר לספר לילד שהיא התקשרה, וקוראים לה דנה, לא יודעת למה נדבקתי לשם הזה, והיא ממש מחכה לו, והיא סיפרה שיש בגן פינת מכולת כמו שהוא אוהב, ולספר לגננת גם שהילד ממש מתרגש, לנסות ככה לפתוח את הלב אחד לשני. עכשיו אני מדגישה שזה לא רק ביום הראשון, כי יש לנו נטייה ביום יומיים הראשונים ככה לעשות את הדברים האלה, ואז כאילו טוב יאללה זהו, לזרום. אבל לא, אנחנו רוצות כל התקופה הראשונית הזאת של ההסתגלות לגן, אנחנו רוצות לא מתוך איזשהו מקום לוחץ, ממש בעדינות, שזה לא יהיה כזה בולט לעיניים, אבל ממש בעדינות לייצר שם איזשהו חיבור, ולשבור את הדיסטנס ביניהם, אוקיי? אז זה ככה מהבחינה של החיבור הראשוני שאנחנו רוצים לייצר. עכשיו, בשיחה עם הגננת, כי הרבה פעמים השיחה הזאת מייצרת איזשהו, כאילו אני לא יודעת מה להגיד לה, ואיך אני אנגיש לה את זה שהילד שלי צריך קצת יותר לאט, ויש לנו איזשהו לחץ סביב הדבר הזה. אז אני תמיד מציעה לעשות את זה מתוך מקום של יחד למען הילד. אני יכולה לספר לה, את יודעת, שנים קודמות, מה שעבד לנו ממש בהסתגלות, ואני חושבת שזה גם יכול לעזור השנה, גם להקל עליכם כצוות וגם להקל על הילד ועלינו כולנו, כי כולנו פה בסופו של דבר רוצים להצליח בשנה הזאת. אז למשל, עשינו את זה מאוד מאוד הדרגתי, באנו איתו בבוקר וחזרנו הביתה ככה בימים הראשונים. מה את אומרת? את מרגישה שזה משהו שיתאפשר? כי אני ממש אשמח שנעשה את זה בצורה עדינה, כי גם גננת ששנה שעברה, התרשמה שזה ממש ממש עזר לו להסתגלות, ואחר כך הלך לו באמת חלק. זאת אומרת, להביא לה גם את המקום הזה של שנה שעברה, עשינו ככה, אני באה כבר עם ניסיון, גם הגננת של שנה שעברה מאוד מאוד התחברה על הקונספט הזה, ואמרה שזה ממש עזר, אז זה ככה מפחית את ההתנגדות של הגננת הנוכחית, כי אומרת, אוקיי, שנה שעברה זה כבר עבד, אז יאללה, מעולה לי, כאילו, למה אני צריכה להסתבך עם הילד? אוקיי? אז יש פה איזשהו מקום של, אני באה אליה כבר עם ניסיון קודם, ובסופו של דבר זה גם יקל עליהם כצוות, אז אני חושבת שזה, כשאני באה מנקודת פתיחה של כאילו, בואי, אני רוצה גם להקל עליכם, אז הרבה יותר קל להם גם לבוא ולהיפתח לקונספט שהוא קצת שונה להם, כי יש גננות שיותר קשה להם, כאילו שזה לא מה שנקרא בצורה שהן מכירות, בתבנית שהן מכירות. ואת הימים הראשונים בגן תמיד אני ממליצה לעשות ממש בקצב של הילד, לא להילחץ מהקולות מבחוץ, או מזה שאתם רואים שכל ההורים עשירים ואתם לא, תהיו קשובים ללב שלכם וקשובים לילד שלכם. גם עם צוות של בית ספר אפשר לדבר וככה לעשות איזושהי פגישה מקדימה,
שאתם רוצות לעשות את זה בקצב שלו, ולהסביר גם שראיתם בשנים של הגן, שכשהילד יצר קשר טוב עם הגננת, והיה ככה בחיבור טוב אליה, ודברים הלכו בקצב שלו, הוא היה הרבה יותר פתוח ללמידה והצליח, לעומת שנים שלא עשו את זה בקצב שלו, הוא גם פחות קלט בלימודים. זאת אומרת, להסביר ממש שאם יהיה איזשהו חיבור טוב וככה התחלה הדרגתית, אתם יודעים ממש שזה ישפיע לו על היכולת הלימודית, ואז בבית ספר הרבה יותר ייפתחו לדבר הזה. עכשיו, ברגע שיש צוות קשוב, וגם אם הצוות פחות קשוב, תמיד אפשר בשיח נעים לבוא וככה להגיע להבנות יחד לטובת הילד. אז זהו, אז זה לא נגמר פה, אני רוצה בסרטון הבא לדבר איך אנחנו הופכות את הפרידה בבוקר להרבה הרבה יותר קלה. אז תבואו גם לסרטון.